פעם היה לי פרקוסים, עכשיו לא. פעם הייתי מתעלפת היום פעם ב... בבית ספר יותר טוב וגם עם החברים שלי. תמיד הייתי שונה מכולם. תמיד הייתי הזאת שבצד, זאת שאין החברים. הייתי בובה על חוטים. היום אני סוף סוף מרגישה שאני חיה. בגיל 12 חטפתי התקף אפילפסיה ראשון, ואחרי כמה שעות התעוררתי בבית חולים. הייתי מאוד מאוד מפוחדת, לחוצה. ואז בא הרופא והסביר לי שחטפתי התקף אפילפסיה, ושזה לא משהו שעובר. מאז עברתי עוד הרבה התקפים, ובעקבות זה עברתי 3 החיות. אחרי כל החיות הרגשתי כל כך מתה ושאני כבר בסוף. התחילה את האפילפסיה בגיל 2 עם ניתוקים. קיבלנו המון, המון המון תרופות, ניסינו, שום דבר לא עזר. וגם היה הפרעות קשב וריכוז, היא בכיתה קטנה ולא למדה, והתקפי זעם, ובכי על שום דבר. הייתה עצבנית, היה לה אי שקט, הייתה משתוללת ובוכה וצורחת ומתחבא והיה נורא. תמיד הייתי אומרת, יש לי ילדה שמשהו לא בסדר אצלה. בבית ספר, כל הזמן טלפונים מהמורים, בואי תקחי אותה, הילדה מושעת. אחרי צהריים שהייתי חוזרת מהעבודה הזה עוד הפעם, לא רוצה לעשות שיעורים, הייתי יושבת איתה למשך 10 דקות וזהו. לא היה אפשר יותר לשבת איתה. הפגישה הראשונה עם ריבי הייתה מאוד מאוד מיוחדת, זה היה רגע קסום. היא היחידה שבאמת נתנה לי את התקווה שאני כן יכולה לעשות את זה בגלל הטיפולים, בעזרת הטיפולים. כבר אחרי 8 טיפולים הרגשתי נפלא, הרגשתי שאני יכולה להיות נוכחת באזור. אחרי חצי שנה של טיפולים, הלכתי לביקורת אצל הרופאת הנוירולוגית שלי בבית חולים הדסה, והיא בישרה לי שאני בריאה, שההתקפים עברו, שאין מחלה בעצם. 3 שנים כבר בלי התקפים. התחלנו להגיע לברנגלס לפני שנה, מיד ראינו את השינוי בילדה ובאמת היה שקט מבחינת האפילפסיה. אני רואה את השינוי ברוגע שלה ובשקט ובחיבוקים ובאהבה, מה שלא היה לי קודם. עכשיו אני נותנת לה גם לצאת לגן מולנו בבית לבד, גם לחברות. הגענו לריבי. פנינו בגלל האפילפסיה, גם בגלל הקשב והריכוז, והתחלנו לעשות טיפולים. אחרי שבועיים התחלתי להרגיש ממש שיפור. הרגשתי שכאילו היא מתחילה להיות ילדה רגילה. מבחינה חברתית היא יותר מקובלת, היא יושבת יותר מרוכזת. אני לא מעכלת שהאיג'י שלה נקי, כי הוא תמיד כשהייתי עושה איג'י בבית חולים, אז היו אומרים לי, קטסטרופלי, קטסטרופלי. מאז הטיפולים עד היום, לא היה לה שום התקף. קודם היא הייתה בלי ביטחון, עכשיו יש לה את הביטחון. זה בהחלט המתנה הכי גדולה שקיבלתי עד היום.